שאני פחות אסביר על התהליכים, כי בין כבוכו מי שלא עוסק בתוך התחום הזה, ההסבר נראה לי של איך זה קורה מאלף ועטף, הוא גם מי שעובד בתוך העניין הרבה שנים, לא בטוח שהוא יודע אותו, אז אני אחסוך לכם את כל המתודולוגיה, אני גם לא הבאתי אותה. אני רוצה לדבר על, במקרה הזה על אילת. אתם תשמעו אולי דברים ששמעתם כרגע מהילה, כי גם אילת היא עיר עולם, עוד לפני שתל אביב הייתה עיר עולם, אולי, אולי, כן? וזה חלק מהמיצוב, שתכף אני אראה מהמיצוב החדש. אני רוצה להגיד שעוד איזה שתי מילים על באיזה זכות אני אומר את מה שאני אומר. אני עובד בתחום של שיווק או אסטרטגיית צמיחה עם שיווק מהכיוון של מיצוב ומיתוג בערך 25 שנה, אולי טיפה יותר, חלק גדול מהזמן בתוך תיירות. רוב המיצובים, מיתוגים שישנם בישראל, אולי לא כולם מכירים אותי, כי אני מגיע מהשטח, או אנחנו מגיעים מהשטח, שישנם בישראל לאזורים השונים, זה עבודה שאנחנו עשינו, מהגליל וים המלח ואילת וירושלים ותל אביב, והעמקים וטבריה והכינרת ועמק עמק, עמק, עמק וכינרת, ועוד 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 נוספים. אז אני מגיע מרקע של לא תיאוריה, ואני אגיד מהשטח, אבל יש לי גם דוגמאות שזה עובד. זאת אומרת, זה לא רק בוא נראה מה יקרה, אלא הדברים שאני אדבר עליהם הם דברים שעובדים כבר 20 ויותר שנים. אז נעבור לקטע של אילת ספציפית, ואני כתוב פה בכותרת מיצוב ערך הייחודיות כפלטפורמה לפיתוח מותג בר קיימה. הגישה שלפחות אני עובד איתה, או אנחנו עובדים איתה, אומרת שכמו שיושבים פה, נגיד עכשיו, בערך 1,000 איש, כל אחד מהאלף איש שיושבים פה יש לו טביעת אצבע ייחודית משלו. למרות שאני יושב מכאן, ואני יכול להגיד, המקסימום ההבדלים זה גברים ונשים, בסדר? אבל אם אני מסתכל במש מגדול ויש פה 1,000 איש, כולם פחות או יותר נראים אותו דבר, אבל במציאות לכל אחד יש טביעת אצבע שונה, וכל אחד הוא בן אדם שונה לגמרי, למרות שבאופן כללי כולנו דומים, ואם יש 7 מיליארד אנשים בעולם, אז זה 7 מיליארד דברים ייחודיים חד פעמיים שקורים אי פעם, ולכן אין כמעט מקום או דבר או מוצר או עיר או מה שתרצו, שאין לו את הטביעת אצבע הייחודית שלו ואת התרומה הייחודית שלו, שבגללה הוא בכלל הוא נמצא, ואם הוא בכלל קיים, זה עד כה, או לא משנה באיזה גודל הוא, זה בגלל שהוא כבר הביא איזשהו ערך ייחודי עד היום, ולא בגלל שהוא דומה למישהו אחר. והרבה מאוד מעבודות המיתוג שנעשות, וזה מתוך העולם של הפרסום שהגיע, יש החלטה של זה או זה או זה, או שיש לו משהו או אין לו משהו, ואנחנו רוצים למתג אותו על משהו אחד, והמשהו אחד הזה בדרך כלל הולך ל-USP, שלא תמיד ה-USP זה העניין, כי USP יש גם לאחרים לפעמים, מאוד דומים, וזה לא עושה בידול, לא עושה את ההבדל. והדרך שאנחנו עובדים בה היא לחפש את אותה טביעת אצבע ייחודית, שישנה לאותו מקום, או לאותו מוצר, או לאותו חברה, או לאותו שירות, ומיד תראו דוגמאות, וזה ישנו תמיד, כי האנשים בסופו של דבר עושים את כל המקומות ואת כל הדברים. ואנשים שעשו את זה, בנו את זה כבר באופן מיוחד, והמיוחדות היא כבר שם בפנים. היא לא נמצאת אצל קהל היעד, אין לי מה לחפש בשוק, בחוץ, כי מה שכולם עושים, כי בשוק מה שיודעים זה מה שכבר יודעים, ואם אני שאלת אנשים מה חסר להם, גם כל המתחרים שלי ישאלו את אותה שאלה, ויקבלו את אותה תשובה, ואני לא אקבל מזה שום ייחודיות. לכן הגישה, לפחות הגישה שאני מייצג, זאת כמובן לא הגישה היחידה, היא גישה שאומרת שהפתרון כבר נמצא בתוך המוצר או בתוך המקום או בתוך הבן אדם, גם אני לא המצאתי אותה, המציאו אותה או פיתח אותה לפני כמה אלפי שנים, האיש אחד האומנים שפיסל בתוך הסלע את הפסל ואמר, הפסל כבר ישנו בתוך האבן והתפקיד שלי רק לנקות מסביב כדי שהפסל יצא החוצה. וכך אני רואה את העבודה שלנו, וגם כל אותם עיצובים ומיתוגים ומקומות ודברים שעבדנו איתם, בנויים על הגישה הזאת, ואחרי כל הפלסף הזה, אני אציג דוגמה ספציפית, ואני אגיד מה מאפייני הייחודיות בהקשר הזה של מיצוב מותג בר קיימה, למה קוראים לזה בכלל בר קיימה? בר קיימה מבחינתי זה מותג, בסופו של דבר זה מותג, או מקום שאנשים שהולכים אליו או חווים או קונים אותו, אוקיי, מקבלים, בשיווק זה נקרא, מקבלים את ההבטחה שהבטיחו להם, מקבלים אותה חזרה,
אבל כשבן אדם בא למקום או צורך את המוצר, הוא אומר, וואו, זה באמת מה שחשבתי, זה מה שציפיתי, זה הדבר המיוחד שבשבילו באתי לכאן, והוא גם הולך הביתה ומספר לכולם שהדבר הזה שמספרים על אותו מקום או אותו מוצר, באמת קיים שם ועשה לו את החוויה הזאת. ואז הבן אדם הזה מספר את זה לאחרים, ובזה שהוא מספר לאחרים באים אנשים נוספים, תכף אני ארד מהתיאוריה ואני אציג את זה כדוגמה ספציפית, וזה מעצים את המקום, את אותו דבר ייחודי שישנו במקום, זה מעצים, כי עוד אנשים מדברים על זה, אנשים באים ורואים את זה, זה כמובן נותן חיזוק למקום עצמו לחזק את הייחודיות, וזה מין פרופטור מובילו כזה. במקום להשקיע כל פעם כסף, להפציע את עצמו מחדש ולהמציא רעיונות חדשים, לא שלא צריך את זה גם, אבל הגרעין הבסיסי הוא ממשיך לשרוד לאורך שנים ועשרות שנים. אם אתם רואים פה את המותג של ארצות הברית, נקרא לזה כרגע, כן, מותג ארצות הברית פה על הבמה באוניברסיטה חיפה, אני הקטן אגיד את זה כרגע כאן, אז אני אומר, ארצות הברית היא מזינה את עצמה, כל מה שאנשים חושבים, אם נגיד שכרגע ארצות הברית מייצגת את החופש, חופש האפשרויות, חופש הפרנסה, חופש, נגיד שהיא המדינה הכי מייצגת את החופש, אחד מערכים שלה, כל הציפיות של אנשים בהקשר של החופש, אכן שאנשים באים לארצות הברית או לאמריקה, ברוב המקומות הם חווים את החוויה, אנשים שחיים בארצות הברית, החוקה, הכל בנוי סביב העניין הזה, וזה מזין את עצמו, הם לא צריכים כל יום מקום בבוקר ולהגיד, חבר'ה, אנחנו מדינת החופש, שימו לב אלינו, בואו נמציא עכשיו מודעה חדשה שכתוב אנחנו מודעת החופש. למה? זה שם, זה לא ב-DNA אפילו, זה בא לידי ביטוי ב-DNA, אבל הגרעין שזה ישנו בתוך האנשים, בתוך המתיישבים שהגיעו לארצות הברית לפני 300 שנה, אנשים באו למקום של החופש וזה ישנו מאז עד היום ולעתיד, וזה נמצא בכל דבר שקיים בארצות הברית. אף אחד לא הדביק להם את זה כמו עיר הילדים, או לא עשו מהם משהו שהם לא. יש את זה שמה, מאז ומתמיד, וזה מעצים את עצמו, כל השאר נובע מזה. אז ארצות הברית זה דבר אחד, ויש פה לעומת זאת את המנורה, המנורה שמייצג מבחינתי כרגע לצורך השיחה את המושג לא הדתי, המושג שנקרא יהדות, בסדר? ויהדות זה מותג שקיים מעל 3,000 שנה. אין שום מותג אחר, אולי חוץ מהירח, השמש, דברים של טבע, ששורד או שרד תקופה כזו ארוכה. וכולנו יודעים שלפי דרווין, לפי האקדמיה לפחות, ודרווין, התיאוריה של דרווין, שמה ששורד לאורך זמן זה דבר טוב. זה כנראה הדבר הכי מוצלח שהטבע החליט שהוא הכי טוב והוא שורד הכי זמן. ויהדות, לצורך העניין הזה כדוגמה, הוא מותג בר קיימא, כי הוא מזין את עצמו, חיים הרבה זמן, וכל הדברים שאתם רואים כאן כתובים כקריטריונים, נמצאים בתוכו כמו שנמצאים בארצות הברית. אז מותג בר קיימא, אנשים ציינו את זה בכל מיני דרכים אחרות כאן, מבחינתי צומח מתור הגרעין הייחודי, אותו טביעת אצבע ייחודית, שישנה באזור, בעיר, במוצר, בחברה, והוא מהווה גם נקודה ארכימדית. מה זה נקודה ארכימדית למי שלא זוכר? זה שאותו ייחוד ממנף 90% מהבעיות או מהפתרונות או מהמטרות שאליהם רוצים להגיע. שאתה יודע מה הנקודה הייחודית, אתה יודע מקהל היעד, באיזה מחיר למכור, איך למצג, איזה מוצרים לעשות, לאיזה מדינות ללכת, כל התשובות נמצאות בתוך הייחודיות. זה מייצר גם ביטויים אורגניים בשטח. ייחודיות זה לא עיר הילדים ואז אתה מתחיל להקים מוזיאונים, פארקים, חצרות, ולאט לאט נפח אחרי 20 שנה או 10 שנים עם השקעות של מיליונים. אני לוקח את עיר הילדים כי זו דוגמה מוכרת, אבל היא לא היחידה, בסדר? וזה לא אומר שזה טוב או לא טוב, זה רק אני מציג את ההבדלים, בסדר? יש לדבר, לגרעין הייחודי, יש לו כבר ביטויים בשטח, אורגניים, כי הוא חי במקום הזה, לא המציאו אותו. הוא מייצר ערך מוסף רב תחומי, כלומר אפשר לקחת את זה להרבה מאוד ביטויים בשטח, אולי זה כרגע תיאוריה ותכף אני אציג את ההסבר. זה יוצר את המיצוב, המוצר, קהל היעד, כמו שאמרתי, זה מחולל הזדמנות ופוטנציאל משמעותי, כי אותו ייחודיות, אותו נקודה ייחודית, אין אותה לאחרים, וכמובן שזה נותן תשובות בשוק, כי לאף אחד אחר אין כאלה דברים. אז זה אומר גם שאתה בא לקהל היעד ומציע פתרונות או דברים שעד היום אחרים לא הציעו אותם, יש בזה פוטנציאל גדול, שוק גדול בדרך כלל, וזה מזין את עצמו, כמו שאמרתי קודם לכן. חמש דקות ועוד לא התחלתי. אוקיי, הנה כמה דוגמאות. אלה דברים שאנחנו עבדנו איתם. אתם כמובן לא מכירים אולי חלק מהדברים שנמצאים כאן, וזה חלק מהאופי שאני קורא לו מיצוב ומיתוג טוב, כי זה נראה טבעי.
אף אחד לא עשה פה איזה קמפיין כאילו יוצא דופן, ותהליך יוצא דופן, ויחסי ציבור יוצא דופן. הגליל, זה כולם נראה משהו טבעי, מאז ומעולם, אבל הגליל התחיל בזה שאנחנו באנו לשם, הוא הזמין אותנו ב-85, זה ממש בתקופת האבן, ואמרו לנו, תראו חבר'ה, באים פה אנשים לטייל בחולה ובשמורה, אבל אף אחד לא נשאר פה לישון, ואנשים לא נשארים כאן. בסדר, זה לקח 5-6 שנים, לקחנו את מה שיש שם במקום, תחת, עוד לפני שהיה מותג, לפני שבכלל היה מושגים של מיתוג או מיצוב, לא ידענו מילים כאלה בכלל, אמרנו, טוב, מה יש בגליל? בוא נוציא את מה שיש בגליל החוצה, ומה שהיה בגליל בעיקר, זה העניין הזה של הטבע, הטבע הנגטיב של אילת, אם אתם רוצים, אוקיי, הירוק, הסוסים, הצימרים, האוכל, המסעדות, הגליליים, האווירה הגלילית, וב-85 התחלנו עם בגליל לנופש, לחופש, יש טבע מרתק עם הירוק הזה והעלה, לפני שהחליטו שהלב הירוק והעיר הירוקה וכל הירוקים האחרים, והגליל היום, אצל כל האנשים, כל אחד יש לו דעה, בוא נגיד רוב האנשים יש להם דעה מאוד חיובית על הגליל, אם זה באיכות חיים, בטח לנופש, יש לזה סגנון מיוחד, אוקיי, הגליל הוא מותג שמזין את עצמו, כל אחד שבא לגליל מקבל את החוויה שהוא חשב עליה לפני כן, והגליל לא מפרסמים, בטח לא כמו, לא משנה, כמעט ולא מפרסמים לצורך העניין כבר 20 שנה, ולמרות שבונים שם כל מיני קניונים וכל מיני שטויות אחרות, עדיין המותג, החוזק של המותג, הירוק, האיכות חיים, הסגנון המיוחד, המים, ההרפתקאות, כל אותם דברים שאנשים חושבים על הגליל, קיים שם, אני מדבר כרגע בתיירות פנים, לא בתיירות נכנסת, לעומת זאת ירושלים, שעבדנו איתה בערך 10 שנים, מ-1990, המיצוב של ירושלים שכתוב כאן הוא לדעת לטעמי, הוא האולטימייט שהיום לא קורה בירושלים, אבל בזמן שאנחנו עבדנו בירושלים, 10 שנים בערך, קידמנו את העניין הזה, כי ירושלים זה המקום היחידי בכל העולם, אוקיי, לא שהוא דתי, הוא מקום שאתה יכול לחיות כל תקופת זמן, בזמן של עכשיו. אין לאף אחד אחר את הדבר הזה. אתה יכול ללכת היום בירושלים ולחיות שם, להרגיש 2,000 שנה, הכי מתקדם, באמצע, מהצדדים, אחורה, עיר יחידה בעצם בעולם, שהיא על כל הזמנים שאתה יכול לחיות אותם עכשיו. זה מותג תיירותי, שהוא הרבה יותר גדול מעיר הקודש, והוא לא פה סותר אותה כמובן, והוא לא גם בין קופליקט עם אף אחד. זה מקום שאתה יכול לחיות את כל הזמנים עכשיו. וזה גם לא סותר את תל אביב דרך אגב, כי כשעבדתי עם ירושלים וגם עם תל אביב באותה תקופה, אז אנשים מתל אביב ב-95 אמרו לי, אולי תביא את הפסטיבל של ירושלים לתל אביב גם, לא יכול להיות שרק יהיה בירושלים ולא בתל אביב. אבל מאז תל אביב עברה את ירושלים עשרות מונים, וירושלים היום בהתאוששות, אבל אם לא עם משהו ממותג, ממוצב ספציפית, אלא עם הרבה מאוד אירועים ודברים, ודדצי, שגם משנת 88, זה אולי אנשים לא ראו את זה, כי לא עשו מזה רעש וכיחסי ציבור, אבל ים המלח, המעבר מכיוון של מחלות ופסוריאזיס בתור אלמנט מרכזי לבריאות ויופי, זה מהלך שאנחנו עשינו עם האזור, כאשר תרמנו לתוך זה את הקטע של הטבע. איפה שהטבע נהפך לוולנס, נהפך למה שיוצא לך, נהפך לך לבריאות. והאחרון זה עמק המעיינות, שדיברו על זה לפני 10-15 שעה, אני חושב שזה כיוון נכון, כי הוא מתבסס על הדבר הייחודי שישנו במקום, סביב זה התפתחו דברים, כולם מחוברים לזה, אין לזה מקום אחר כזה פה בישראל, וזה חלק ממה שיכול להיות מותג בר קיימה. המקרה של אילת, נמצאת פה נציגה של תל אביב, ואני אגיד לכם שמה שאתם רואים פה על אילת, זה מיצוב ומיתוג שעשינו לאילת בשנת 87, כשהתחילה הבנייה של המלונות האמריקאים באילת, והאילת החליטה להיכנס לשוק הבינלאומי או לשוק האירופאי בקיץ, זאת אומרת בחורף האירופאי למכור את הקיץ שיש באילת, והייתה אז החלטה להיכנס לאירופה. התחרות המרכזית אז הייתה מול חופי ספרד והאיים שנמצאים מאחורי ספרד, אני לא זוכר כרגע את שמם, שבכולם היתרון של אילת היה שבאילת חם כל השנה, ולכן וחם בדאבל מינינג, זה לפני שהיה עיר בלי הפסקה, עיר בלי הפסקה היה שנה וחצי אחרי זה, הקופירייטר שכתב עיר בלי הפסקה היה במשרד וראה את החומר הזה, אבל זה ממש ממש היסטוריה וזה לא כזה רלוונטי, אבל הסיסמה של אילת, ומה שאתם רואים זה חומר בחסות משרד התיירות שהודפס ב-87, היא נון סטופ הוט ספוט.
וכל החוברת בפנים, וכל המיצוב היה 12 חודשים, אנחנו מראים את הטמפרטורה כל השנה שהיא גבוהה, וכמובן כל האקשן שקורה באלת כעיר בינלאומית, אני מדבר על מיצוב חול. הדבר הזה החזיק את אלת עד שנת 2000, הדבר הזה החזיק את אלת שנת 2000, ואז הסתבר שהתחרות גדלה כמוצר של שמש בטן גב, הוא מוצר שהוא יש להרבה, ובסיני בנו עם 100,000 חדרים של מלונות כאלה, עם מחירים יותר זולים, טיסות ישירות, ובתוניס ומרוקו בונים עוד 100,000 חדרים, והמיצוב של אלת סביב ים, אקשן וחם, הוא לא מחזיק מעמד מול התחרות העצומה, ואז ב-2010, כמו שאתם רואים, השוק עם היצע מאוד גדול על המוצר שמש בעין וכיף, גם גדל וגם מאוד עוצמתי, התחרות באלת המוצר לא מתחדש משמעותי, הדגש עובר מהיעד למלונות. העיר לא הייתה מספיק חזקה ובמקום לנסוע לאלת אנשים נוסעים לבית מלון. בית מלון יש בכל העולם, בית מלון לא מחזיק אזור, אחרי שהבית מלון, כי יש מותגים מלונאים בכל העולם, ולנסוע לבית מלון צריך לבוא עד אלת, אפשר לנסוע לטורקיה או למקומות אחרים, והתוצאה היא שחיקה במיצוב, במוצר, בחוויה, במותג, שחיקה באטרקטיביות, מדובר על תיירות נכנסת כרגע, והתיירות הנכנסת הישירה לאלת נמצאת בירידה משנת 2000, לא רק בגלל אלת, גם בגלל זה היה פה קודם שאלה שאלת מכרה את עצמה בנפרד מישראל, זה לא עבד, בסופו של דבר בשעה הקריטית, כשהתחילה האינטיפאדה והמצב הביטחוני בישראל היה נמוך, הירידה בתנועה של התיירות הנכנסת הישירה לאלת ירדה בצורה משמעותית, יחד עם שחיקה במותג ובמיצוב ובתוכן, בגלל שנהיה גם בשוק מוצר כזה ואטרקטיבי, ועל רקע זה הזמינו אותנו מחדש. כשהיעדים של אלת לשנת 2030, שכמו שאמרו שישראל, מדינת ישראל תומכת וחושבת שאלת היא חשובה מעבר להיבט התיירותי, היא הכפלה במספר התושבים, עלייה ברמה הסוציו-אקונומית, פיתוח המעמד והמרכזיות של אלת באזור, והתיירות זה המנוף המרכזי שיכול לסייע לאלת להגיע אז אני אעשה את זה בקצרה. ה-DNA, לאלת יש שתי דברים שיהיה במקומות אחרים. אחד זה המיקום, המיקום הייחודי בנקודת מפגש מרכזית, היא היחידה, המדינה או הנקודה המערבית היחידה שדרכה אפשר להגיע לים האדום. הים האדום זה מותג צומח בעולם עם ציפיות של 17 מיליון מבקרים בתוך 10 שנים. אלת זה המדינה המערבית היחידה שיושבת על הים האדום. מי שרוצה להגיע לים האדום דרך מדינה מערבית זה רק דרך אלת. שתיים, אלת היא הב לכל האזור. היא בעצם עיר עולם או עיר אב שכל מה ששעתיים כמו שדיברו על תל אביב, כל שמה שהשעתיים או 3 שעות מאלת נקרא אלת, גם ים המלח, גם פטרה, גם סנטה וכולי. הדבר השני זה הכור היתוך, אלת, גם תל אביב היא כזאת, אבל אלת היא כור היתוך בעצם מי שהיא, יש שם טיפוסים ואנשים ומקומות ותרבויות ומפגש במדינות וערים ויבשות שיוצר את האופי המיוחד של המקום. שתי הדברים האלה מניבים את הדבר, את התשובה של המיצוב של אלת, הכיוון שאלת הולכת אליו על רקע השמש והים שמוצבה קודם לכן, היא בירת תרבות הנופש המערבית, עם דגש על המערבית, של הים האדום וישראל, וזה החזון של העיר, ואני אסיים בזה, שאלת מתכוננת להפוך לעיר משגשגת, יעד תיירותי.